הזוהר הקדוש, סליחה, הזוהר הקדוש דף היומי, לומדים היום בעזרת השם עמודים נון ה', נון ו' ונון ז'. אנחנו נמצאים בעמוד נון ה', בטור ב', בקוף סמך ח'. המשך המאמר, כאן מתיזים נהי להסתלקה מעלמה, כאשר מגיע זמנו של האדם להסתלק מן העולם. למדנו בשעה שהאדם הולך למות, גם באופן כללי וגם באופן פרטי, מתווספת לו רוח, יש לו תוספת רוח, וזה עוזר לו לראות דברים שהוא לא יכול היה לראות במציאות של של הגוף. כל זמן שהוא חי, לא יכול היה לראות. מדוע? כי התפיסה הגשמית תפסה אותו חזק ולא נתנה לו לראות מחוץ למצב. על זה כתוב, כי לא יראני האדם וחי. לכן, שעומד למות, אז רואה דברים שלא ראה מימיו. ודרך זה הוא גם רואה את כל מה שקרה איתו. יש לזה שלבים כמובן. גם באופן פרטי, כשאדם נמצא במציאות של מצב מאוד קשה, או מאוד קל, אבל מאוד מורגש, מאוד מוחש מצד הגוף, אם יש לו את הכוח לעזוב את המצב, הוא יכול לראות דברים חדשים. זה תוספת רוח. אם הוא לא מסוגל לעזוב את המצב, אז הוא יראה רק במסגרת אותו מצב, ואז זה מאוד מאוד מצמצם אותו להסתכל רק במקום הזה. המצב שהוא נמצא בו, הוא משקף את העצמי הגופני שלו. ואם אדם רוצה לראות מעבר לעצמו, הוא חייב לצאת מאותו מצב, ולהיות יכול להסתכל מעבר למצב. מעבר למצב באופן פשוט, זה לראות למשל, אם זה נוהג מחוץ לזמן הזה, מחוץ למקרה הזה, בעוד מקרים. וככל שהוא הולך יותר עמוק, אם זה גם בעולמות עליונים, אז הוא יוצא עוד יותר מזה. ואז ככל שהוא יוצא לדבר יותר מופשט, אז מקבל תוספת רוח. אבל אם הוא נמצא רק במקום הנפישה, שהיא מקום הגוף, אז המצב תוקע אותו לראות רק את מה שהוא מרגיש באותו רגע. יש בני אדם שיש להם תפיסה, מה שאני מרגיש זה מה שקיים. אבל זה לא נכון. זה מה שמרגיש הגוף עכשיו, להפך. זה דווקא מה שמסתיר לך את מה שקיים באמת. לפעמים זה טוב שתרגיש ככה. שכשאני אוכל עכשיו סוכריה, אני צריך לדעת שזה הטעם של הסוכריה. אבל אם אני רוצה יותר מזה, ואני רוצה להתקשר למשהו שנותן חיים, אז זה צריך יותר מזה. יותר מכך, כאשר אני עולה לעולם האמת, את מה שסופרים לי, זה רק את החוויות שהיו לי מחוץ למקרים. רק את תוספת הרוח. אבל בואו נראה הלאה מה אומר לנו. קוף סמכת. תנה, בשעת הדבר נעש מית, התייב לי רשותה למחמה. וכה מגבי קריבו וחברוי, מהו אלמה? בשתמוד עליו, וכולו קליפין בדיוק כנאון. כמו דאבו והי אלמה, איזכהו ברנש, כולו חדן כמי. ומה קדימה לי שלם? גוף זמחת הסולם. למדנו, בשעה שהאדם מת, ניתן לו הרשות לראות. על המוות הזה צריך לומר, יותר ממה שהאדם יודע לחיות, הוא צריך לדעת למות. איך צריכים לדעת למות? מה זה למות? לוותר על האגו. לוותר על העצמי. כי השלב הראשון הוא לוותר על העצמי. לחיות את החיים הגשמיים ממילא נתנו לך. את המצבים ממילא נתנו לך. להרגיש את המצב, זה גם צריך ללמוד. שאני לא אהיה כמו קרש אטום. אבל לא זאת הנקודה בחיים. הנקודה היא דווקא להיות יכול לעזוב את עצמך. ואז נפתח לך עולם אחר.
אז הוא אומר, כשהאדם מת, ניתן לו רשות לראות, ורואה, אמרנו לעמוד נולבב, רואה אצלו את קרוביו וחבריו מעולם האמת. מי אלה קרוביו וחבריו? אלה צורות שוות למקרים שונים. מעולם האמת במקום המופשט. הוא מכיר בהם. איך יש הכרה בהם? כי יש השוואה צורה. אם יש השוואה צורה, אז הוא מכיר בהם. וכולם חקוקים הם בצורתם כמו שהיו בעולם הזה. לא בגופם, בצורתם. כי הצורה היא ההשוואה הנדרשת. גם בעולם הזה הם היו באותה צורה. הוא אומר, כן. גם בעולם הזה יש צורות. רק אנחנו לא רואים אותם. כי אנחנו רואים את הצורות של המצבים, וקוראים את הצורה מחוץ למצב. אבל אם אתה יודע לגבוה בעולם, פתאום אתה חי את הצורה שמחוץ למצב. לפעמים, אנחנו עושים את זה רק כאתגר, רק כתרגיל. אני מניח תפילין. אני מניח תפילין ואני מתנהג כאילו יש לי צורה של זיהן בידי הצילות. אני עולה למעלה אחר כך, עולה לאיזושהי מחשבה, מה, יש כזאת יעתרה? זיהן בידי הצילות מקבל ממוחין דרך חנפין, דרך קוצה דסארה מאחורי הראש, פשט מאחוריים דלה, וואו, כל זה, זה מה שעשיתי כשהנחתי תפילין, דבר עצום. אם אתה יכול להיות גם מודע לזה, ויש לך חוויה מזה, החוויה הזאת נשארת לך. אבל זה גם בדברים פשוטים. ישבת עם חבר לאכול, סעודה, צהריים, בראש חודש. מה חווית? את הבשר שאכלת או את היחד? חווית את היחד. זה מחוץ למקרה של הסעודה עצמה. יש פה משהו מעבר. זה נשאר לך. את זה אתה תראה אותו אחר כך שמה. את הצורה הזאת של היחד, שהיא צורה רוחנית שלמה, מעולם האמת, אותה אתה תראה שם. אבל אם השארת, אמרת, מה מעניין אותי? חיים פעם אחת. אני חי את המוות, את המצב, את הרגע, את הגוף. אז לא תיקח לשם כלום. אין צורה כזאת שם. אין צורה של זמן ומקום שם. ואם אותו אדם הוא צדיק, מה זה צדיק? שיצדיק את הצורה מעבר למקרה. כולם שמחים לפניו ומקדימים לו שלום. שהוא גוף סמכתת. והיא זכה. והיא זכה לא אוהב. לא השתמדות גבי. בר מינון חייביה. זה תרדינון בכל יום בגיהנום. וכולו הציבין. ופתחין בווי. ומסיימין בווי. וסליק אינוי. וחם אלון כתיסה דמסתל כמינורה, ופחיו פתח וואי. וואי וואי, קוף סמכתת. ואם אינו צדיק, חס ושלום. מה זה אינו צדיק? אז מה זה נקרא אם אינו צדיק? הוא לא מצדיק את הצורה מעולם האמת. אומרים לו, אתה צריך לאהוב את עם ישראל. והוא מותגר לזה, הוא לא מצדיק את זה. אומר לו, אתה צריך לשמור תורה ומצוות. אתה צריך להשיג מזה צורה של קשר להשם, קשר של אהבה. הוא לא מצדיק את זה. אתה צריך להביא מתנה לחברך ולאהוב אותו. הוא מביא מתנה ונהיה במורת רוח. עוד פעם צריך להביא מתנה. עוד פעם צריך להגיע בזמן. עוד פעם צריך ללכת לפגישת חברים. אין לי כוח. אני עסוק. צריך לעשות עבודות קהילתיות. אין לי כוח. מה, אני עסוק? זה הסדר שלי, במורת רוח, או שלא עושה, או שעושה ומתלונן, זה לא מצדיק, זה רשע. יש כאלה שבכלל לא עושה. אז הוא אומר, אם אינו צדיק, אינם נודעים אליו, רק אלו הרשעים שמקים אותם בכל יום בגיהנום, וכולם עצובים. ופותחים באוי, ומסיימים באוי. וואי וואי. ואדם נושא עיניו ורואה אותם כדבר שרוף העולה מן האש. ואף הוא פותר ואומר עליהם, אוי. מוסיף פה פירוש מילים, תיסה פירושו לפי העניין דבר שנשרף באש והוציאו מן האש מטרם שנשרף כולו כמו עוד המוצל מאש.
קופאי. תניה בשעתה דנפק נשמתי דברנש, אז אין כולו קריבוי וחברוי, דאו אלמה עם נשמתי. ומחזין לי אתרא דעידונה, ואתרא דעונשה. איזכה וחם בדוכתי בסליק ויעתיב, ויתעדן בעידונה אילה דאו אלמה. ואילה, אבי זכה. השתר התאי נשמת הבאי אלמה, עד דאי תמיר, גוף הבערה. כיוון דאי תמר, כמה גרדינים דנימוסים אחדן בי, עד דמטה לדומה. ואלין לי במדורי וגיהנום. למדנו. בשב שיצא נשמתו של האדם, כל קרוביו וחבריו, שבעולם האמת, הולכים עם נשמתו, ומראים לו מקום העדן, ומקום העונש. אם הוא צדיק, הוא רואה מקומו ועולה ויושב ומתעדן בעדן העליון שבעולם. ואילו, ואם אינו צדיק, נשאר את נשמה היא בעולם הזה. איך? אבל הוא עלה למעלה. עד שנקבר הגוף בארץ. אז תראו לכם, נמצאת בעולם הזה, והיא עדיין לא יכולה לזכות בעולם האמת, והיא רוצה, תראו לו, אדם רוצה לאכול והוא לא יכול. רוצה לישון ולא יכול. רוצה לזוז ולא יכול. כואב לו, לא יכול להגידי אפילו. להזיז את היד ולא יכול שכואב לו. כיוון שנקבר, כמה בעלי הדין אוחזים בה, עד שמגעת לדומה, מכניסים אותה במדורי גיהנום. זאת אומרת, הוא צריך להשתדל, לקבור מהר את המת. יש אנשים, למרות שקורה להם משהו, הם נתקעים בו. סוחבים אותו על הכתפיים שלהם הנפשיות שנים. אתה צריך לקבור מהר את המצבים ולהמשיך הלאה. אין מה לעשות איתם יותר. קרה המצב, קיבלת ממנו את התובנה, די, לא לחפור בו יותר מדי. נגמר, ממשיכים הלאה. תקבור אותו, גם אם צריך לתקן. קרה את התובנה שצריך לתקן, לך תתקן אותו. אין מה לדבר ממנו יותר מדי. לא מתחפרים בו כדי להבין אותו יותר. מתחפרים בו כי קשה לעזוב אותו, כי כל כך אוהבים לפעמים להרגיש את עצמנו דרך המצבים, אפילו השלילים, רק כדי להרגיש את עצמנו. ולא כך צריך לפעול. קוף עין א', אמר רבי יהודה, כל זין יומין, נשמת עזלה מביתי לקברי, ומקברי לביתי, והתאבלת לא ידי גופה, נכתיב אך בשרו עליו יכאב, ונפשו עליו תאבל. עזלה ביד בביתי, חמה לכולו הציבין ומתאבלה. אמר רבי יהודה, כל שבעת ימי אבלות, הנשמה הולכת, מבית לקבר ומקבר בחזרה לבית. הוא מתאבלת על הגוף. למה? בשביל מה היא מתאבלת על הגוף? מה אכפת לך מהגוף? הרי הגוף הוא דבר נגף, הוא כולו מחורר ומשובר ולא יכול להכיל שום אור מצד עצמו. אך בשרו אומר עליו יכאב. ונפשו עליו תאבל. למה כל כך כואב? כי לא יכול לעשות עבודה. הולכת ויושבת בבית ורואה כולם עצובים. ומתאבלת גם היא. הדבר הזה הוא לא כל כך ברור. בשביל מה הנפש עצובה? אלא אם כן נגיד שיש עוד שאריות עוד שאריות לנפש שלא תוקנו, ועל זה כואב לנפש להשאיר אותם שם, בלתי מתוקנו. והן צריכות לאט לאט לצאת במשך כל החודש או ה-12 חודשים, כדי לצאת לאט לאט מהגוף. על זה יכולה עוד להתאבל ולהצטער על זה שהיא עוזבת אותם שם. אבל נעבר לזה מה שלא להצטער. הגוף, נגמר המקרה, אבל יש עוד קצת שאריות מזה. כנראה כך צריך להגיד. גוף עין בית. תנה, בתר זין יומין גופה, אבקה כמו דאבה. ונשמעת אלת לדוחתה, אלת למערתה, דחפלתה. חמת מה דחמת, ואלת לאתר דאלת, עד דמתת לגן עדן. וארת לחרובים,
ושנן דחרבה, די בגלנדן דלתתה. איזה קראו, זה תאול, אלת. למדנו. אחר זין הימים, הגוף נעשה מה שנעשה, והנשמה נכנסת למקומה. הגוף כמובן בקבר, אחרי 7 ימים אבל מהקבורה, כן? מהקבורה ולא מהמיטה. עברנו לעמוד נון זין. ונכנסת למערת המכפלה, ורואה מה שרואה. אז כל הנשמה עוברת דרך מערת המכפלה, שהיא הפתח, הפתח, או לגן עדן או לגיהנום. צריך להגיד ששם אפשר להיכנס לגן עדן. ורואה מה שרואה ונכנסת למקום שנכנסת, עד שמגיעה לגן עדן. ופגשת בקרובים, ולעת החרב אשר בגן עדן. אם כדאיתי להיכנס, נכנסת. היא רואה את האמת, בתוספת הרוח שקיבלה. גופה אין ג' תנה 4 סמכין זימנין, וחד דיוקנה דגופה בידיו, מתלבשה בהי בחדוותה, ויטיבת בהו מדורה, וגן עדן דלתתה, עד זימנה דהתגזר על הלבטר כרוז הקר. למדנו 4 עמודים, שהם 4 מלכים, הנמשכים מדלת יסודות הרוחניים, חוכמה, בינה, תפארת ומלכות, מזומנים לנשמה. בצורה אחת של הגוף, שלה בידם, שוסוד הלבוש, הנקרא חלוקה דרבנן. והיא מתלבשת בה בשמחה. ויושבת במדור גן עדן התחתון, עד הזמן שנגזר עליה לשבת. איזה תיאור יפה. באים 4 מלכים לנשמה, ומביאים לה מעין לבושים חדשים. לא לבושים של גוף גשמי כמו שהיה, לבוש חדש. כמו גוף. זה נקרא חלוקה דרבנן. ומלבישים את הנשמה בחלוק הזה, והיא יושבת שם בגן עדן התחתון, עד זמנה. גוף עין דלת. ועמודה, דתלת גוונה הזדמן, ועמודה התקרת. נכון הר ציון דכתיב, וברא השם על מכון הר ציון, על מקראיה, ענן יומם ועשן, וגומר, סלקה באור עמודה, לפתחה דצדק דציון וירושלים בי. ועמוד בשלושה צבעים מזומן שם, בגן עדן התחתון. גימל קווים. שוסות גימל גווני הקשת. והעמוד הזה נקרא מכון הר ציון. שכתוב, וברא השם על מכון הר ציון ועל מקראיה ענן יומם ועשן. והנשמה עולה בעמוד ההוא. אל פתח של צדק, שבו ציון וירושלים, שם יסוד, ומלכות שלנו כבר דזירנפין, הנקראת צדק. והוא נקרא צדיק. גוף העיני. איזה אחי לסלקה יתיר, תבחו לקי ועד וי, לדבקה בגוף גוף הדמלכה. ואיזה אחי לסלקה יתיר, כתיבה היה נשאר בציון, והנותר בירושלים, קדוש יאמר לו. ויזכה לסלקה יתיר זכאו, זכה לעיקר דמלכה. ולהתעדנה בעידון העילה, דלעילה מאתר דיקר שמיים, דכתיב, אז תתענג על השם. על השם דייקה. זכה חולקי דמן דזכה לחסדה, דכתיב, כי גדול מעל שמיים חסדך.
אם זכתה לעלות יותר. הנה, יפה חלקה וגורלה להידבק בגוף של זעירנפין, בגוף המלך, סליחה. עוד פעם, אם זכתה לעלות יותר, הנה יפה חלקה וגורלה להידבק בגוף המלך, דהיינו זעירנפין. כי כיוון שכבר זכתה לעלות לציון בירושלים, שהוא סוד נוקבה ויסוד הנוקבה, הרי מדרגה הבאה אחריה היא גופה דמלכה. דהיינו, גופה דזעירנפין. ואם אינה זוכה לעלות יותר, כתוב עליה, הנשאר בציון ונותר בירושלים, קדוש יאמר לו. שהוא סוד הנוקבה. ואם זוכה לעלות יותר, השרב שזכה לכבוד המלך דהיינו לזעירנפין, הוא להתעדן בעדן העליון של מעלה, מהמקום הנקרא שמיים דהיינו זעירנפין, שכתוב, אז תתענג על השם, על השם דייקה, על השם בדיוק, שהוא זעירנפין הנקרא הוויה. אשרי חלקו מי שזכה לחסד הזה, שכתוב כי גדול מעל השמיים חסדך. שזה אומר שהפך להיות אוהב השם, שמדבק בהשם. קוף עין בב. וכי על השמיים הוא. והכתיב כי גדול עד השמיים חסדך. למה על? עד. אמר ביוסי, התחסד והתחסד. חסד אילה וחסד אתה. חסד אילה מעל שמיים הוא, חסד אתה הוא דכתיב, חסדי דוד הנאמנים. ובאני כתיב עד השמיים. עד שמיים. קוף עין בב. שואל, למה אתה אומר כי גדול מעל השמיים חסדך? וכי החסד על השמיים? ומעל השמיים? הלא כתוב, כי גדול חסדך, כי גדול עד שמיים חסדך. אז זה עד או על? על זה השאלה. שמשמע שהחסד הוא מתחת השמיים. הוא משיב. אמר ביוסי, יש חסד ויש חסד. שם חסד עליון וחסד תחתון. חסד עליון שהוא חסד זעירנפין עצמו מעל השמיים הוא. כי השמיים הם תפארת, וחסד הוא קודם לתפארת. ועל זה אומר הכתוב מעל השמיים חסדך. חסד תחתון, היינו חסד, זעירנפין המדבש בנוקבה, דרך נצח ועוד, הוא שכתוב חסדי דוד. הנאמנים. שם נקראים על שם הנוקבה נקרא דוד. ובאלו כתוב עד השמיים חסדך. כי הם למטה מן השמיים, שהוא תפארת זעירנפין. ויש את זה גם בעולמות העליונים, יותר, שיש את החסד של בינה, שהוא חסד שלם, וחסד של זעירנפין, שהוא חסד חסר בחלוקה. אבל כשזעירנפין כבר מגיע לשלמות, ועולה למדרגת הבינה, אז הם מתחלפים וזעירנפין הוא חסד שלם, מעל השמיים, מעל התפארת, והיא חסד בלתי שלם. אני אומר את זה כי במקומות אחרים אתם תפגשו גם את שני החסדים האלה גם באופן אחר, אז אני מוסיף את זה פה, אבל פה ללמוד את זה לפי מה שכתוב כאן. רק לדעת שיש עוד צורה. אם כך אנחנו רואים שכדאי לו לאדם לעשות את התנועה הראויה, לבוא לשמיים, כאשר הוא מוכן. צריך לעשות הכנה פה בארץ כדי לבוא לשמיים. אנחנו רואים את התוצאות הנפלאות שאדם יכול להגיע אליהן, כאשר הוא עושה את העבודה, והסביר לנו גם מה העבודה שצריכה לעשות כאן. שאלות חזרה. שאלה ראשונה, מה ניתן לאדם, מה ניתן לאדם לראות כאשר מת?
הסבר זו מבחינה כללית ופרטית. שאלה שנייה, מי הם קרוביו וחבריו של האדם מעולם האמת? וכיצד הם נראו בעולם הזה? שאלה שלישית, מה קורה לאדם שעולה למעלה אם אינו צדיק? ומה קורה כשהוא צדיק? אגב כך, הסבר מה הוא צדיק. שאלה רביעית, הסבר את החשיבות של קבורה מהירה ואת ההשלכה הנפשית לכך. שאלה חמישית, מהו חלוקא דרבנן? מה תפקידו? והאם הוא כדאי? שאלה שישית. מה ההבדל בין ישיבה בגן עדן התחתון לדבקות בגוף המלך? שאלה שביעית, מהו ההבדל בין חסד מעל השמיים לזה שעד השמיים? עד כאן היום, תודה רבה.